אוף אוף כלבלבים, כאן וכחית במחמאות אחד ומתוחה! תן לי לעשות פתיח, אחרי זה תשתגע. שלוש, ארבע ו... שלום אחי, אבינו פרק של אופן דרמית, ואנחנו עוד פרק של... עוד פרק, לא, פרק חדש של... פה עם נאם, במקריטה... אנחנו במיינקראפט, אוקיי? יש פה טוויסט. נאם, תשבור בלוק, נאם. תשבור בלוק? תשבור בלוק, תאסוף אותו. בום, זה אצלי. נלבתי לך. בום, זה כבר לא אצלי. בום, זה אצלי. רגע, יש לנו שלוש דיר, זה כל כך מוזר. בואי ננסה לשים את זה מהר ביחד, לראות אם זה משכפל. יאללה. יש לנו לכל אחד דיר פעד, נכון? שלוש. מוכנים? שלוש, שלוש, שלוש. לא, זה מהיר מדי. תנסה עוד פעם אחת, עוד פעם אחת, תאסוף את הדיר. עוד פעם, עוד פעם. אוקיי, קדימה. שלוש, שלוש. לא, אפשר. קיצר, כמו שאתם רואים, זה מיינקראפט עם אינבנטורי משותף, לכולנו הולך להיות אותו אינבנטורי, אנחנו נגנוב אחד מהשני, נום אוהב לשים את החרב שלו בשבע, מסתבר. מה? באות כבר למעלה. טוב, יאללה, בוא נתחיל, אני רעב. אני רעב, קדימה. אוקיי, טוב, לאסוף עצים. למה אפשר לשבור את העץ הזה? דבר לכו. מה זה אפשר לשבור? אתה לא יודע לשבור את העץ. נועם, אתה לא יודע לשבור עצים? מה קורה? מה זה? למה יש לי חרב? הדורביליטי גם מתבזבז ביחד. היי! שימו את זה בשבע, למה אתה שבע לשם? לא! לא, לא בשבע. לא, בשבע, בשבע, זה יותר נוח לי שם. לא, לא בשבע. אני חייב בשבע. זה אתגר מיינקראפט, אבל החרב בשבע. מה? מיינקראפט, אבל עם נועם, זה כבר אתגר לבד. מיינקראפט, אבל בלנועם? זו שאלה. עם נועם. יש לנו קרפטינג טייבל, איפה שמת את זה? כן, שמת את זה. אצל מי זה נמצא? הבנתם? בוא נעשה. בום, יש לנו עץ. דברים זזים באינבנטורי. רגע, אני אעשה פיקקס בעצם. בוא נאסוף ישר סטון. כן, איזה מוזר זה שהדברים זזים. ישר סטון, קדימה. הלו, הלו, פיקקס בחמש. למה? זה מסביר לנו עוד איך. סתם, לא רגע, נהיה לי הפיקקס, מה הולך פה? הלו, אבל רציני עכשיו אתה עושה שלהם פיקקס בשבע. מה קורה פה? נו, זורים את הדברים שלנו. תזרוק הכל. אני רואה את מפיל דברים, לא הבנתי. מה, זה לא אני? איפה פיקקס? מה, זה אני? הלו, יצרתי פיקקס, איפה הוא? טוב, אני עושה חדש. נו, תפסיק לי פילוטו, אתה יודע? די, נו. רגע, אחרי הוא לא בשבע, יופי. רגע, איפה החור שעשיתי? אתם שמתם לב שאני שמתי את האקס בשבע, כאילו, כן? יאללה, אני מתחיל לאסוף לנו סטון. אוי, קיבלנו את שבעים ביחד. האקס בשבע? כן. לא, זה המקום של החרב שם. סידור אמיתי. וואו, תראו, מצאתי מערה, סתכלו. שמתי פיקקס בסטון, קחו. בוא אליי, תראה. יאללה. יאללה, תרד. יאללה. יש פה סקלטון, אימאלה. תרוג. אי, לא, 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 ממניאק. באו! אי, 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 אי. תרוג אותו, תרוג אותו. אי, אסור לירי. או, יש פה, יש פה איזה, קול. יאללה. כן, כן. בוא נה, פיקקסים הולכים להתבזבז מהר. בוא נעשה כל אחד יש לו סטוט לפיקקס. נועם, בוא נעים זה היה ארסקור, היינו, זהו, היינו מתים כבר. איפה? דוד, איפה? אה, תשים פרנסים, שאני אשים. לוקח קול, תשים פרנסים, מה זה? למה יש לו פתאום מלא עץ? מה קורה כאן? אני שם. הלו, נקבור לי אוכל. גם אנדרצ'ס משותף? זה מעניין אותי. למרות שיקח זמן עד שנשיג אנדרצ'ס. וואלה, לא יודע. טוב, אני מוסף גם עוד קובלסטון, נועם לא לגנוב. למה לא צריך לחצוב את זה, הנה. כן, מה קורה כאן? כאילו כל פעם שהאינבנטורי מתעדכן אז... יכול להיות כי אתה מזיז את האייטם או משהו. אני חושב בסדר אבל, לא יודע. לא, לא, כל פעם שהאינבנטורי מתעדכן זה עוצר את החציבה שלך נראה לי. לא, אני חושב שכל פעם שאתה חוצב, אז כאילו זה... כל פעם שאתה שובר משהו זה מחזיר אותי... אתם יכולים להציג לשבור שנייה, דוד? זה זה, נכון? כן. זה כשאני שובר, אסור לשבור ביחד. אסור לשבור ביחד, זה גם... או, אוכל. יש, תודה, נועם. לא, לא. אכל את זה לפני. אז הם חרפן אותי, אני בא לשים דברים, פתאום אני קולט שזה לא אצלי בכלל. נועם! אל תגיד מה שטויות שלך! מה הולך כאן? אני לא עוקב. אני אוכל, די. תודה. זה עבוד הכי שוב. זה הפעם זה לא הייתי אני. הולך לעשות סמיינינג, אני לא מביק. טוב, צריכים טורצ'ים. לא לי מאוד מקלות. למה אני כל הזמן מקבל שלישית האצ'יבמנט? כי את אחיתי, נועה, מה לעשות? בוא נעשה דבר כזה שאף אחד לא מכין למישהו אחר דברים, אוקיי? הכנתי פיקקס, אני מכין למה שנכין לאחר, אנחנו באותו אינבנטורי. בגלל זה אני אומר, כי ארי אומר לי כך, הוא מכין לי, ואני כבר הכנתי. ואני רואה באינבנטורי יש לי פי שתיים פתאום. פנקו! אין שום דבר למטה. לא משנה, צריך להעיר שלופים מפלצות. איזה מפלצות? מפלצות? יש לנו היום פיקקס. איזה כיף שאחד מספיק, רגע, גם הארמור משותף? הארמור לא משותף, אבא, היית לא. למה לא? בטח שכן. רק אחד הוא לובש אותו נראה לי. אתה יודע מה? לא יודע. בוא נבדוק. אכן... כשמישהו מקבל מכה, זה יורד לכולם, כאילו. בסוף זה יתבלבז הכל בגלל נועם. אני חוצה בישר. אני שם טורצ'ים. תפסיקו למען לי את אינבנטורי בקובלסטון. נו, נועם, נועם. אתם מודעים שאנחנו כולנו עם אותו פיקקס, כן? עוד שנייה זה נגמר. כן, הפיקקס, תקשיב. נסו, נסו רק לחצוב איירון בזמן שאחרים חוצבים סטון, זה לא אפשרי. אני לא מוצא איירון. וואו. אני מוצא, אני מוצא לחצוב. בוא אליי, בוא אליי, ירי, תראה מה מצאתי פה. מצאת משהו? בוא אליי, בוא. הופה. בוא נועם, בוא. מה זה דיימון? יאללה! לא, מה אתה עושה?
דיימונדים, דיימונדים, דוד! עכשיו מוריד לי את המים. אוי, באמת יש פה דיימונד. מה? כן! איפה? זהו? סיימנו, יאללה, תודה שצפיתם. לא, יאללה, צריך להמשיך, נו, אנדרצ'סט, צריך לבדוק אם אנדרצ'סט זה משותף או לא. יאללה, אני לקחתי את כל הדיימונדים, בכלל לא לקחנו אותם ביחד. איך לא התמלא לי... איך לא התמלא לי אינבנטורי עדיין, אני לא יודע. כאילו לנו. יש פה איירון גם, אז... לא, תשמור לזה... בעצם זה לא יועצי. באתי להגיד אנצ'נטינג טייבל. פה, דוד, אתה לא איתנו. אני רגיל ליועצי, מה אני אעשה? לא, תחזירו את הקבלסטון. קבלסטון. מה זה תחזירו? הוא לא היה בזה. הזזתי ומישהו החזיר לי את זה למעלה. סליחה, זה אצלי. נו, נועם. יאללה, ארי. אני מסתכל עליך. אני מביא פה עוד איירון, מה אתה רוצה? אני מאוד מפחד ליפול. איו, איו, פוגעים לי. מה יש שם, מה? אל תיפול, דוד. לא, יפלת אותי. יש פה סקלטון. מה, יש פה מלא איירון. קדימה, נמשיכו. אני גם הולך אליו. הוא מת, נועם, הוא מת, זה בסדר. בגלל זה הוא הולך אליו. טוב, חסמתי פה את המים. אני שובר פה איירון. האם זה היה דיימונד הכי מהיר שהשגנו אי פעם? אני חושב שכן. ביחד? לאותו אינבנטורי? זה בטוח כן. שלושתנו בוז? שלושתנו בוז. אתה בוז. בוא נכין טורצ'ים. אני מכין עוד פרנסים כי אני מתעצל. בום. רגע, יש לכם את זה ביד השנייה גם? כן. יש לך הרפן עם זה. אתה חוצה פתאום לסל לך פיקק. אוי, זה נורא. אחי, ידעתי שהוא יעשה את זה. די. יואו, נעשה שתינו. ומישהו יש אוכל? חסר לי אוכל. אתה יודע, תן לך צום. תביאו אוכל. אין לי אוכל, איפה יש לי אוכל? נועם, לקח הכל. נועם שמן, לקח הכל. אוכל. הנה, כך. ידעתי. בואי נחצור אופסידיה, בואי נלך לנדר. טוב, תודה, נועם. בואו נלחם בדרקון. תגידו, יש לכם מכנס גם? אני אלחם בדרקון. אה, כן, זה לבש לכולם את אותו ארמור. אוי, איזה קטע. כן. בואו נ מה זה? אני חושב שלא הבנתי את המוד של המשחק. נועם, אתה יכול בבקשה להביא לי אוכל? נועם, בורך. טוב, אני צריך אוכל, מי יביא לי אוכל? אין אוכל, אין, זה בתנורים שם. נו מה, אתם עושים צחוק? אז למה כולם קפצו, נועם? מה כולם קפצו? מעניין למה. אני הראשון שקפץ. נכון? האחרון שקפץ. קפצו אחריך, נכון? איפה לי? אה, אבל אין יותר מים, אין איך לרדת. מה, מה צריך? טוב, יופי. טוב, זה עלים בלוקים. אז בוא נעשה מדרגות, זוזו. לא ככה, נו, מדרגות, צריך לרדת אחרי זה, נו. אני הולך רגע להביא בקט, ואז יהיה לנו מים. טוב, תביא בקט. תביא לי בקט. תלך להביא. ואז אני נותן לנועם לקפוץ. נועם, אתה לא מצליח לשים את המים בזמן שאתה קופץ. אני עושה לנו פה עלייה. אם אני לובש פמפקין, זה מציק לכולכם? כנראה, אל תנסה את זה. לא שכן. שיט, נועם הולך לעשות את זה. תעצרו אותו. אני הולך למצוא פמפקין, יאללה ביי. אני ראיתי פמפקין בחוץ. לא, אלו, איפה קבלסטון? נועם, בזבז את הכל, כי אתם שניכם בונים ביחד למעלה כמו מטומטמים. לא. לא, הוא לא בונה, אבל הוא לא פה. הוא יצא. הוא בונה, הוא בונה לעצרן, הוא רואה אותו. אני בונה, סתכל הבניתי. איפה אתה? אני בעל ארי. אה, שאתי הלכת כבר, הנה אני רואה אותך. וואי, איזה מסוכן זה, נועם. למה אתה בונה את זה? או, או, יש פה עוד שימיים, תודה. אני יכול את המים... הוא מטביע אותי, בלי בושה הוא מטביע. הוא מפיל עליי מים למעלה, כאילו אני איזה... מה קורה כאן? מה קורה כאן? שיט. אה, תנו לי, תנו לי לעלות במים האלה גם, תשאירו את זה, תשאירו את המים. נועם, תרד, נועם. תשאירו את המים, אני עולה בזה. מה מצאת כאן? מסתללות לבד. סתם אני מסתללות לבד. מה יש פה מים? אתם עושים צחוק כאילו? מה אתם עושים? לא, לא! לא, אני אוריד את המים. לא. לא, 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 היי, היי, היי. מה אתם עושים? לא, אני יודע מה קורה כאן. לא, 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 מת, לא, הדברים, כל הדברים נפלו. לא, לא, רגע, אבל עצור הכל, תראו מה הסקתי. תראו מה הסקתי. זה כמו קיפימי, מה הסקת? אה, פמקיל, זה היית בטל. לא, לא, שיט, הפלת את זה? תקשיבו רגע, תקשיבו שנייה. לא כולם תכינו לעלות ביחד, אני אלך להביא את האוכל, אוקיי? תכינו לי שיזוס. עוד קשה, יש לנו פה טרולר בחבורה. תקשיבו, אני הולך להביא את האוכל, וזה יגיע לכם לאינבנטורי, אתם לא צריכים לבוא איתי גם. אני רציתי ללכת את זה, ואז ראיתי את נועם בונה שם ולא משאיר לי בלוקים. כי אתם לא מבזנים, איזה מין... לא, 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 לא. מה? לא, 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 לא. יואו, נועם, אתה פשוט, יואו, אין לי דברים, אני תקוע פה, איך אני יוצא? אי אפשר להגיע לזה עכשיו, נועם, איך אתה מדבר שלך? אני מתאבד גם. לא, לא, חכה, חכה שלי. אני התאבדתי בלאבה, כאילו אם הדברים נופלים. רגע, בכל התנורים. איפה הדברים? רגע, זה אולי? לא, זה לא זה. איפה אתה? הוא, שמתי כובע. מי זה שם? אין לי אוכל, אין אוכל בתנורים, אני לא יודע מי חשב שיש אוכל בתנורים, אבל אין. אז כנראה נועם אכל הכל. טוב, נראה לי שקריפה פוצץ את הכל. מה קריפה פוצץ את הכל? נהוג אותך, יש שם דיימונדס בזה. נועם, איפה הדברים שלנו? אני לא מוצא את זה. נועם. אוי, לא, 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 תעזבו אותי, תעזבו אותי, תעזבו אותי, תעזבו אותי, די, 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 תעזוב אותם, מה אתה נשאר פה איתם? תברח, נו. אתה לברוח. נועם, מה אתה מנסה לברוח? אתה מחבק אותם. שמתי לך כובע ואתה מת לי עם הכובע. איפה אתה מת, נועם? פה. לא, איפה מתת קודם? מה אתה עושה? איפה אתה? איי, איי, איי. איפה מתת, נועם? פה, פה מתתי, פה.
איפה זה פה? אין פה פיזוץ של קריפר. אני לא יכול לרוץ, דוד. עזוב אותי. לא הלכו, הם פה, הם פה איפשהו. מה זה פה איפשהו? כן, הם פה איפשהו. יש שם חור של קריפר, ומה אתה שמעת את השם? מסקנה. נכון. אני לא יודע למה זה לא פה יותר. זה פה. טוב, בוא, משיגים דברים חדש. תחצבו עצים, זה יאללה, נו. טוב, חזרנו. ננסה שוב. לא, עזוב. עוד פעם, די, תפסיק לעבד לנו את הדברים. לא, בוא נחצוב עץ, ככה. אתגר הפמפקין על הראש. טוב, שמישהו יפה את זה. תעיפו את זה. תודה. הייתם משחקתי איירון בלי להשיג פיקקס. איך? הקריפר עבר לי. די. אני לא יכול לחצוב ככה, נו. זה עוצר אותי כל הזמן. טוב, אני עוצר כלים. די, אני לא יכול לחצוב עץ. הרי, זה מפס לי את זה. די, מניאק. זה אתה? זה לא המקרון. זה לא אני, זה הרי. זה טרול מניאק. אני עשיתי משהו. תשיג לי אקס, נו תתחיל אקס. אוכל. אין לי פיק אקס, צריך לחצוב אקס. זה זמן סי כדי להשיג ולאבד דיימונד, זה אני חייב להגיד. בדוק. אני חוצב את זה עם השיזרס. היקום מתאזן, הכל בסדר. עם השיזרס הוא חוטב את זה. עם השיזרס. השיזרס. מה זה שיזרס? עם הצ'אריזרס. עם השיזרס. טוב, הנה, השגתי לכם עץ. תתחילו להכין דברים, נו, יאללה, פיק אקס. אפשר אוכל? נו, תכין לי פיק אקס. אין אוכל, איפה יש אוכל? הנה, תאכל פטריה. יאללה, אני מכין פיק אקס. ככה, הרי. זה לא טעים, דוד, זה לא טעים, אני אומר לך. תראו, מה ניסיתי לעשות עכשיו? ניסיתי להביא לך את הפטריה. אני רודף אחריך כדי להביא לך אותה. דוד, מביא. תודה, נו. הקטע הזה ייחתך כדי שלא ידעו, טוב אולי לא, כדי שכן ידעו. מה זה ייחתך? אתה מצלם? אני חושב שמהירות החציבה היא לא פי שתיים, כל פעם זה עוצר אותי כשאני... מה? לא! לא! די, ארי! לא, אתם לא נותנים לי אוכל, אני כבר חצי שעה בלי אוכל. אתה אין לך אוכל באינבנטורי, מה אתה מדבר? לא, אכלתי את הכל! איפה מתת, נו? אני אראה לכם איפה, אל תדאגו, אני לא כמו נועם. אתה לא כמו נועם? אני יודע איפה מתתי. גם אני. יפה, נועם. אני אשיג את הדברים אחרי זה. אוי, הנה הדבר שלי מקודם. פתאום כזה שלושים דיימונד. יאללה! אני צריך אוכל, ארי. הראשון שמשיג דיימונדים... הוא ביצה רקובה. זוכה באהבת נועם. לא, אני לא רוצה, אני לא רוצה את זה. נמצא אתה. תמיד, מה אתה אוכל? זה אכל לכם גם? לא, אבל ראיתי אותך אוכל את זה פשוט. אוקיי, אכלתי בשר זומבי. עכשיו אני אוכל תפוח. לא בריא, לא, ימניאק. יא זבל. עכשיו אנחנו צריכים כמויות אוכל. תפוח שלי. רגע, מה קורה אם אנחנו נלחם אחד בשני? מה קורה? לא, זה לא חיים משותפים, הלו. כן, זה רק אינבנטורי, נועה, מה זאת אומרת? אני צריך אוכל. אני גם צריך אוכל, נו, לכו תשיגו. אני צריך אוכל. אני גם צריך אוכל, יש לי פולקי אחד חסר. פולקי אחד חסר. ככה נועה מודד את רמת האוכל שלו. אמא! אמא! חסר לי פולקי. חסר לי ארבע פולקי. אני חצי פולקי ולהיות רעב. איפה יש... אה, חזיר, רגע, ראיתי חזיר. שימו לב, אוכל. מי רוצה? קובלסטון סלאבס. למה? אני קובלסטון, אבל אני באמת אצליח אותו. אנחנו צריכים פרנסים, ועכשיו אין לנו. נועם, לך לחצוב. לחצוב מה? פרנסים? לחצוב קובלסטון, אנחנו צריכים פרנסים. רגע, אני אחצוב לך עץ. עכשיו יהיה לי מלא תגובות של נועם לא מועיל, תעיף אותו. נועם, תעמוד שנייה פה. נו. פה, יופי. כן. לא, רגע, מה? לא. רגע, יש לי פיקקס. לא, רגע, אל תרים פיקקס. לא, לא. לא, אל תרים את זה, מה אתה חושב? לא. יופי, תקע את עצמו למטה. לא. זהו, נועה, מה אתה עושה לנו בלגן? תודה. תשאר שם. טוב, נועה, אני מרים. צריך להמשיך. אני פה, ייי. לא! לא, לרבו. היי, תמיד שאם אתה הורג אותי, אז הדברים שלך נופלים. אני יודע. די להרוג, נו. אני רוצה את הדיימונד חזרה. הלכנו כל כך טוב, היה לנו עתיד מבטיח עד שנועה מת. וואו. תקשיב, היה לנו דיימונד פיקקס, אמרתי, אני אחצוב אופסידיה, אני אלך לנדר. נועם אמר, נהרוג את הדרקון, כבר היה תוכניות. מה זאת אומרת מקריפר? אז גילינו שאין לנו אוכל. לא מתנו מרב, מתנו מנועם. את כל האוכל לקח לעצמו. טוב, אני לחפש אוכל. הסתיר את זה מהשאר. אני יורד למטה למיינינג. איזה מיינינג? אין לך אוכל. לא נורא. אני חושב שאני יודע למה זה יוצר לך את החציבה באמצע. כי אם אנחנו כולנו לאותו פיקקס, אז מתעדכן הדורביליטי, אנחנו צריכים להחליף לפיקקסים שונים. אתה צריך לתפוס שלוש סלוטים מהאינבנטורי? אוי לא. על פיקקס. שבר הפיקקס. שבר הפיקקס. אוי לא. תכינו עוד, אתה נתקוע בזכור פה למעלה. אין לי קבלסטון. אני מבין. יש לך מלא. מה, לא אין לי. אני מבטיח.
אני עושה חור למטה ישירות לליבת כדור הארץ. בוא נראה לאיפה נגיע. כן, בדוק הוא נופל אליו, אנחנו עושים את הדברים שלנו שוב. כן, שוב. לא, אולי תעשה מה שארי עושה. מה שארי עושה, תעשה אותו דבר. היי, אני משיג לנו אוכל, תראו. בכמויות כאילו. תבשלו את זה. לא, לא לזרוק ללבה. אני רעב. תבשלו את זה. טוב, אני אחמם את זה. תבשלו כי אני רעב. קדימה. אני הולך למשל את זה, ילחת, הולך לשל. נו, קדימה, אני רעב. אני לא אוכל לרוץ עוד מעט. אני חצי חיים. אני רעב, אני חצי פולקאים. כל האוכל שומר לעצמו. חסר לי 4 פולקה, כדי לא להיות רעב. שנו, הפלח עם מיטות עכשיו, בזה, עסקתי פה מלא וול. אני צריך אבל קול, נועם, אתה יכול בבקשה לחצוב קול? אין, אני הגעתי למטה לבחר, אתה יודע למה אתה יכול להוציא כלום. תבשלו את זה, ארגי, נו, קדימה. הוא אשכרה חוצב למטה, נועם. נועם, מה אתה עושה? נועם, אני ארוג אותך, תגיע ללאבה, יש לנו... בכמה שעה הוא חוצב למטה. נועם? אתה הגעתי לבן, דורכם פה כלום. באמת? כן. לא נורמלי, למה עשית את זה? נועם, אחי... נועם, מכירים לסייק את הסורבייבל? אתה יודע איך משחקים אותך? אה, סטייק. תודה. מה, אכלתי שתיים? שניים? לא, אני לא אכל פשוט. לא, אני לא אספקתי לאכול. אז אכלתי אחד, מה קורה כאן? זהו, אני לא רעב יותר. אני ממשיך להשיג אוכל, אבל. אל תמלאו את האינבנטורי, אני צריך למלא אותו באוכל. מיועד לנועם, שהולך עכשיו להרים את כל הדברים שמוצא כדי למלא אותו. אבל נועם, אתה יכול רק שעה להיות מועיל ולמצוא קול? אין פה קור, אין פה כלום, לא יודע מה... אבל אתה חצבן, דוד משיג אוכל, מה אתה משיג? אני משיג בלוקים. הוא חוצב למטה. לא משנה, מצאתי קור. נועם, תפסיק לחצוב שנייה. תעשה דחוף צ'ס, תארי, דחוף צ'ס. נועם, תפסיק! איפה אתם? טוב, אני חוזר? לא מספיק אוכל או שאתם רוצים יותר? חד נחמד, אחי, זה בכולה כמו שלושתנו. אז מה? נשמר לי החרב, תכינו לי חרב. אני צריך לחמם, נועם. תכין חרב. אז, נכון, אני יכול לחמם. איפה אתם? אני התרחקתי יותר מדי. טוב, תכינו חרב, יאללה. אני מבשל עוד, חכו. אני אכין עוד... מי זורק את כל הדברים? מה קורה כאן? מה? לא יודע, כל עוד בר למטה יתרוקן. אני מעיף את הפיקקס בודן הזה, לא צריך אותה. נועם, אני צריך את הקול הזה! אה, קח אותו. נועם, מה אתה עושה? הוא לוקח! או, מתחיל להיות לילה. אני שאתה בא מבברי, הוא לוקח. טוב, אני חוזר, לילה. די, איפה אתם? תנו לי בוא, הנה, רואה פה קרפטינג טייבל? אני פה? כן, זה כנראה. אה, אוקיי. נישן? אפשר לישון? אי אפשר לישון, יש לנו את נועם, יש לו בעיות שינה. ראיתי פה איזה שם למטה, הנה, מי זה? לא, תכין לו איימן. אבי קול. אתה? לא, זה לא אני, אני לא רואה אותך. אה, זה כן אני, זה כן אני. אתה ירדת מפה מהירידה הקודמת או ש... לא, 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 יש פה עוד ירידה. אני יורד מהירידה הקודמת. אופה, הכנתי פיקס היום, ותראו, תראו מה יש עכשיו, תראו ואני הולך להסיק לכם. הנה התנורים שלנו, הנה התנורים, מצאתי את התנורים. אין שם כלום, אין שם כלום. יש פה קול, מה זה אין פה כלום? אה, קול קורה יש לנו. ייי, קחו תנורים. לא, עסק לכם. טוב, אני לוקח את הפיקקס קבלסטון, כי אתם כל הזמן משתמשים באיירון, וזה מחרפן אותי. טוב, עסקתי לנו תנורים. אופה, מבשל לכם אוכל, שלא תגידו שלא נותן עבודה פה. איפה אתה אבל? אני לא מוציא אותך. פה למעלה, אתה תרד מה... זה... אני חושב שהגעתי עמוק. למעלה? די, די להחליף את המיקומים של הפיקקס. יא מזדמן. יא מזדמן, קחו, הבאתי לפיס בלוקים. אה, אני הכנתי את זה. אני הרגע הכנתי את זה, אה, הבאת אותה לפיס, אחי, אני הבאתי את הבלוק. יופי. הוא עשה לו קרפטינג, אתה סתם הבאת אותו ככה. לבשתי לנו ארמור כדי שיש פחות סיכויים של רם ימות. שלום, מה נשמע? מעניינים. בוא נשאל, בוא נכין מיטות. יש לנו בדיוק לשלוש מיטות. רגע, אם זה בקרפטינג, אתה לא רואים את זה, נכון? אה? אם זה בקרפטינג, אתה לא רואים את זה. אם זה בקרפטינג, אנחנו לא רואים את זה, לא. מה? מה נעשה מיטות? הלו, מי החליף לי את זה במיקרו? הלו, טוב. אח, דוד זורק על היוונים בזאת שאני ישן. בוא נשאל, נו. איי. איפה אני ישן? מה, בוא, אחת המיטות, בוא. תשים מיטה, נו, אמרה לו, אתה לא צריך להביא לו את זה, תשים פה... אה, שים מיטה, נכון. אוי, נועם, נועם, נועם. אתה עכשיו מתפוצץ מקריפר, אה, אוקיי. יאללה. רגע, נועם, איפה אתה בכלל? הוא למטה איפשהו, הוא בעצמו לא יודע, עזוב. אני בחור של האדמה. בחור של האדמה. בחור של האדמה. יפה. גם זה נשמע לא טוב, נועם, תודה. טוב, נראה לי שרדנו מספיק לפרק אחד. לא, לא, עד שאנחנו לא מוצאים דיימונדים שוב, אני לא מוכן לסגור את הפרק. בסדר, פרק הבא, יאללה. לא. טוב, אז נעשה פה את הפרק, אני מקווה שנהנתם, תתנו לייק ותוציאו עוד פרקים, תירשמו אם אתם לא רשומים, תעקבו בטוויטר, תעקבו... תעקבו אחרי מקריטה. תתנו סאב למקריטה, למגה נועם. לא, למגה נועם אל תתנו. תנו להם חיבוק בתגובות. הוא סתם יערוס לכם. נועם, איפה נועם? אצילו, לא, לא. אוי, אבוי! יפה, טוב, לך תשיג את הדברים, זריז. האם נשיג או לא? כל זה תגלו בפרק הבא. תקנו מרץ', קישור בתור הסרטון. יאללה ביי.